אם אתה יכול להתחיל. רגע, תולדות ישראל, התאריך היום הוא 15 לינואר 2015, רעיון מספר 17 עם זאב רוזובינסקי. זהו, בבקשה זאב, רצית לדבר ולהמשיך. עוד כמה מילים בקשר לעבודה שלי עם סלבי, כן? אני רוצה לציין שמכל הנושאים שטיפלתי בהם בפורטוגל כעוסק עצמאי, אני זוכר את העבודה עם סלבי בצורה היפה והטובה ביותר. בניגוד לפורטוגזים ולברזילאים, שעצם על כל מעשה הכי קטן שאתה עושה, יש 10 טון של דיבורים. אצל השוודים זה היה בדיוק להפך, כן? 100 דיבורים והרבה עשייה והרבה תכלית. כלומר, כל פגישה איתם הייתה קצרה, עניינית ועם תוצאות. גם כאשר הם נתנו תשובה שלילית, כן? זה היה קצר. מפני שהצעתי להם הצעות נוספות. אני חושב שגם סיפרתי לך שהעבודה עם סלבי הייתה בשני מישורים. מישור אחד הייתה השקיית אקליפטוסים. הייתה לנו חלקת ניסיונות של 600 דונם אקליפטוסים. שמי שניהל אותה היה מהנדס מים שהבאתי מישראל, אלישע ארד. אבל כל העבודה הזאת נקטעה כאשר התחילו לגדוע עצים מיערות העד הטרופיים, ואז מחירי הצלולוזה ירדו ולא היה כדאי לעשות יותר בהשקיה. הנושא השני החשוב היה ריבוי מריס צמטי. אני אולי רוצה לפרט קצת יותר. חברת סלבי כיצרן של צלולוזה זקוקה לעצים, לעצה של עצים. ובפורטוגל העץ העיקרי ששימש לתעשיית הצלולוזה היה אקליפטוס. יש בעיות עם הריבוי של האקליפטוס, מפני שאת האקליפטוס מרבים על ידי זרעים. צריך לאסוף את הזרעים מהעצים. זוהי עבודת ידיים רבה מאוד, רבה מאוד. וכמו כן, היות והם יודעים להבדיל בין הזנים של האקליפטוסים, אתה לא יודע אף פעם, כן, האם הזרעים שאתה מפיק מהעץ הם בדיוק מה שאתה צריך. הם שמעו על ריבוי מריס צמטי. אני לא יודע אם אתה יודע מה זה, כן? קיימת שיטת ריבוי שלא הומצאה בארץ, אני חושב שהיא הומצאה בארצות הברית, שאתה יכול לקחת קטע של עלה של אקליפטוס או של כל עץ ועל ידי תהליך מסוים שהוא סודי אתה יכול להפיק מפיסת עלה בגודל של סנטימטר אחד על סנטימטר אתה יכול להפיק שתיל טוב ואז אפשר לעשות את זה בקנה מידה גדול מאוד. הנושא פותח בארץ. המפתחים הראשונים היה קיבוץ ראש הנקרה. ואחריו התווספו מוסדות נוספים. מבחינה מדעית, מי שהשקיע הרבה עבודה בנושא הזה הייתה אוניברסיטת בן גוריון. ולכן קשרתי את חברת סלבי לאוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע, ביקרנו שם ביחד, סיכמנו שיבוא לפורטוגל טכנאי, אני מבקש סליחה אבל שכחתי את שמו, כן?
הוא בחור שבא מארצות הברית, ועבד באוניברסיטת בן גוריון. הוא ישב בפורטוגל, והוא הקים לסלבי מעבדה לריבוי מרי סטמטי, שהיא עובדת גם כיום. כן. השיטה הזאת בארץ כבר מאוד נפוצה, לא רק באקליפטוסים, אלא בהרבה סוגים של אטריפרים. מחברת סלבי, אני רוצה לציין גם עוד דבר בעבודה שלי כיועץ פרטי. אני למעשה לא עסקתי כמעט באף נושא שבו התמחיתי בארץ, אלא כפי שמקובל בשוק הפרטי, כן, הביקוש יוצר את ההיצע. והאמת היא שאני לא יזמתי אף אחת מהפעולות שעסקתי בהן, תמיד באו אליי, והייתי צריך לתת פתרונות, ונתתי אותם, באמצעות מומחים אחרים. אני רוצה לציין גוף שני שעבדתי איתו, זהו השירות לסיוע חוץ של ארצות הברית. הייתה לשירות הזה, הייתה משלחת בפורטוגל. ובראש המשלחת הזאת עמד כרגיל יהודי. הוא קרא לעצמו דונלד פימברג. אבל אחרי שהתיידדנו קצת יותר, הוא אמר לי שהשורש של השם הוא פיינברג. והסבא שלו בא מאוקראינה, כרגיל סיפור, הסיפור הרגיל של יהודים. כיוון שסיוע חוץ האמריקאי גם כן טיפל בנושאים של חקלאות, הגיע להיכרות איתי, ועבדנו, עשינו הרבה עבודה ביחד, ואני רוצה לציין באיזה נושאים. הנושא האחד היה גידול כבשים. לא פירטתי בנושא הזה הרבה. גידול כבשים לחלב קיים בארץ ברמה מקצועית, בלי כל ספק מספר אחד בעולם. אין הרבה מגדלים, אבל כל המגדלים הם ברמה א' א'. הבאתי את פימברג לארץ, הראיתי לו כמה משקים כאן, כן? גבע, איכרוד, גזית, מושב מרחביה. וקיימתי בפורטוגל הרבה קשרים עם מגדלי כבשים, עם ארגונים של מגדלי כבשים, והתחלנו לפתח את הנושא הזה. נושא שני, בפורטוגל היה בביצוע פרויקט ענק להשקיה, שמו פרויקט אלקייבה, שם ערבי מתחיל בעל. הפרויקט הזה ריכז כמות מים במאגר אחד של 4 מיליארד קוב מטר מים. אני אומר את המספר הזה מפני שכל פוטנציאל המים של מדינת ישראל הוא 1.7 מיליארד מכל המקורות ביחד. והנה בפורטוגל במקום אחד 4 מיליארד קוב מטר מים, ולידו אדמות ואקלים דומים מאוד לעמק ישראל. עשינו עבודה משותפת אצל ארגוני חקלאים כדי להכניס השקיה לגידולי שדה. התחלנו בעבודה, ובכלל העבודה איתה עם מחלקת הסיוע האמריקאית נקטעה באמצע מפני שממשלת פורטוגל, בלי שום הצדקה, הודיע לממשלת ארצות הברית
שהם רוצים להפסיק את העבודה הזאת של האמריקאים אצלם. אז העבודה הזאת נקטעה. ואני רוצה לציין עכשיו עוד נושא שאותו פינברג עזר לי לדחוף אותו, וגם הוא לא הגיע לכלל מימוש. הנושא הוא עץ השען. אולי אני מספר לך דברים שאתה... אולי אני מספר לך כעת על עץ או על גידול שאתה מן הסתם לא מכיר אותו. בשעתו כל הבקבוקים היו פקוקים בפקק. הפקק הזה הוא מוצאו מקליפה של עץ אלון שהוא עץ השעם. העץ הזה גדל באופן טבעי בפורטוגל, ספרד ואלג'יריה. פורטוגל בפורטוגל קיים 60% מייצור השעם העולמי. זו מתנה של אלוהים. כן? הם לא השקיעו שום מאמצים. הם גם כיום לא שותלים עצים. מה שיש מריבוי טבעי של העץ הזה, זה קיים. יותר מזה, אחרי שהתחילו לפקוק את הבקבוקים בפקקים מחומר פלסטי, אז הייצור של השם, עבר להיות ייצור למטרות של בידוד בבתים. וזה הוא מבודד יוצא מהכלל, ממדרגה ראשונה. העץ הזה, כאשר הוא מתחיל לצמוח, הוא צומח לאט וקשה. וכאשר הוא מגיע לגיל 20 שנה, מורידים את הקליפה שלו. אחרי שמורידים פעם אחת, צריך להמתין 9 שנים, עד שאפשר להוריד את הקליפה פעם שנייה. הורדת הקליפה היא עבודה פיזית קשה שנעשית בגרזנים. אני לא מציע לאף אחד לנסות להתמודד עם אותם האנשים שעוסקים בקילוף של השען. כן? כולם גברתנים עם ידיים חזקות בצורה יוצאת מהכלל. והנה הייתה אלינו פנייה מצד אחד המחוזות שאיתם כבר עבדתי במשרד החקלאות, שיש שם ריכוז גדול של עצי שם, בבקשה לבחון את האפשרות ליתר אינטנסיפיקציה. מאחר ואני מומחה קטן מאוד לעצי שם, פניתי לאוניברסיטת בן גוריון. והם שלחו משלחת במימון של מחלקת הסיוע האמריקאי. המשלחת ביקרה בפורטוגל, דיברנו, דיסקסנו את הנושא, והם הגישו הצעה. וההצעה הייתה, א', למיין מבין עצי השם אחד הקווים שבו הגזע הוא ישר, שאפשר למקן את האסיף. ב', כרגיל אצל ישראלים, על ידי תוספת השקיה, אפשר לקצר את התקופה של הגידול מ-20 שנה לפחות מזה, ואפשר לקצר את התקופה של בין שני קליפים לפחות מ-9 שנים. והנושא השלישי, למצוא דרך איך להרבות, איך להגיע לשתילים של עצי שם, כן? מפני שבאופן טבעי קצב הגידול הוא איטי ביותר. איבדנו הצעה. הצעה הזאת
עברה אישור במשרד החקלאות האזורי, בהנהלת משרד החקלאות והייעור, אותו משרד, כן, במשרד האוצר הפורטוגזי, הכל היה בסדר. מי שהתנגד לאינטנסיפיקציה היו המפעלים שמאבדים את השעם. יותר נוח להם המצב הקיים, כן? גם כאן הפעולה המשותפת נקטעה באמצע, מפני שממשלת פורטוגל החליטה להפסיק את הפעילות של השלוחה לסיוע חוץ אמריקאי. מסיבות שלהם, לפי דעתי, חסרות הצדקה, אבל זה מה שהיה. אני רוצה לציין את העובדה שהיה שיתוף פעולה יפה, נשארנו ביחסים טובים עד היום הזה, ואפשר היה לקדם הרבה דברים בפורטוגל, אילו ממשלת פורטוגל הייתה נותנת כתף, בלי להשקיע פרוטה. אני רוצה לעבור לנושא נוסף שעסקתי בו, ואני חוזר ואומר, לא עסקתי באף אחד מנושאי ההתמחות שלי, אבל אני חושב שתרמתי משהו. בא יזם ישראלי שהציע לבחון את האפשרות לגדל פורטאות בפורטוגל. מה זה פורטאות? פורטאה זהו צמח שמקורו באזור הרגיש של קייפ טאון בדרום אפריקה. שם המקום היחיד בעולם שהצמח הזה קיים. יש זנים מרהיבים של פורטאות, יוצאים מהכלל יפים, והפרחים שלהם גדולים, יפים, ומחזיקים מעמד חודשים בבית בלי שהם יבלו. מאחר והיינו בשעתו ביחסים טובים מאוד עם דרום אפריקה, כן? אחד מאנשי מכון וולקני, יעקב בן יעקב קובלה, התחיל לאקלם את הפרוטאות בארץ, הגיע לתוצאות טובות, ולפי דעתו גם התנאים האקלימיים של פורטוגל טובים ומתאימים. נרתמתי לנושא הזה. הגענו לחברה בלגית, לא בלי יהודים, חברה בלגית עם כמה הולנדים שם, כן? והם קיבלו על עצמם ופיתחו לפי הנחיות של יזם ישראלי ולפי ההנחיות של אותו קובלה, כן? פיתחו חווה גדולה של פורטאות בעזרתי. באותה מסגרת של, באותו שטח של גידול פורטאות, גם נסעתי לאיים האזוריים וסייעתי שם לשני ארגוני חקלאים להכניס את הגידול הזה, וסליחה שאני אומר, התנאים האקלימיים באיים האזוריים יותר טובים מאשר בפורטוגל ויותר טובים מאשר בארץ. השטחים קיימים גם היום. התחלתי גם לקשור קשרים ולפתח את הגידול הזה באים מדיירה, שבו התנאים האקלימיים שונים. נושא נוסף שעסקתי בו. עגבניות לתעשייה.
אנחנו בדרך כלל רגילים לראות עגבנייה כגידול שמשמש למאכל. אבל קיימת גם תעשייה של עגבניות למיץ. מי שפיתח את הנושא הזה בעולם היו האיטלקים. אבל מי שהגיע לתוצאות מקצועיות הטובות ביותר בעולם, זה אנחנו בישראל. ארגון של חקלאים שיושב באזור שמבחינת אקלים וקרקע דומה מאוד לעמק ישראל. פנו אליי, כן, עוד דבר. התחילו לגדל בפורטוגל עגבניות לתעשייה ללא קשר איתי, אבל הם הגיעו לאיזושהי נקודת משבר. היבולים הממוצעים שם היו בערך 5 או 6 טון לדונם, כאשר בארץ הם היו 12 עד 15 טון לדונם. האיכות של הפרי בארץ עלתה בהרבה על איכות הפרי שהם קיבלו, ולכן האיכות של המיץ שעושים, כן, בפורטוגל הייתה גרועה ביותר, בא בשעה שבארץ מייצרים מיץ באיכות גבוהה ביותר. רתמתי לנושא בחור אחד, אני מבקש סליחה, אבל שכחתי את שמו, מקיבוץ מבוא חמה. הוא ישב שם, הכנסנו שיפורים, הכנסנו שינויים רבים, גם באגרוטכניקה, גם בסדרי הקבלה של כמה מפעלים, והנושא עלה על דרך המלך. היצרנים הגדולים ביותר בעולם של זיתים לשמן הם הספרדים, ספרד. פורטוגל ארץ קטנה יותר, ולכן גם השטחים קטנים יותר. מי שהכניס את הזיתים לפורטוגל היו הערבים, כאשר הם כבשו את חצי האי האיברי. למעשה, כל חקלאי בפורטוגל היו כמה עצי זית שמהם הפיק שמן, לא למאכל. בהדרגה קרה מה שקורה גם בארץ, כן? הסבתא ידעה שהיא צריכה לכתוב זיתים, האמא עוד כתפה זיתים, הבת כבר למדה באוניברסיטה. כן? ולא, לא הייתה מוכנה לעשות את זה יותר, והיה צריך להכניס את הגידול הזה למיכון. והייתה התקדמות בנושא של המיכון בספרד, אבל עדיין לא נכנס התיעוש של הענף הזה לפורטוגל. והייתה גם עוד התפתחות. מכון וולקני, פרופסור שמעון לוי, את השם אני זוכר טוב, פיתח זן, שלזן הזה קוראים עד היום ברנע, שעולה באיכותו גם ביבול וגם באיכות, על כל הזנים האחרים שמגדלים בזן כבר מאות שנים. התקשרתי בפורטוגל למספר ארגוני מגדלים, והתחלנו להכניס למספר, ובינתיים התחיל לפעול בפורטוגל סיוע כספי של השוק המשותף, ומספר רב של חקלאים התחילו לנטוע עצי זית לפי שיטות שאנחנו איתנו להם. הספקתי עוד לראות תוצאות יפות וטובות. אני
אני רק רוצה לציין, אני לא מספר כאן שום דבר חדש, כי כל מה שעשינו שם, עושים היום גם בארץ. השיטה היא שנותנים את עצי הזית בשורה, כרגיל, אבל גוזמים את העצים בצורה כזאת שאפשר יהיה לאסוף את הפרי בצורה ממוקנת. קיימות שתי שיטות, ועוד פעם אנחנו לא המצאנו אף שיטה, רק אימצנו שיטות אחרות והכנסנו אותן לשימוש בפורטוגל. שיטה אחת היא אסיף על ידי ניעור של העץ, כלומר פורסים יריית פלסטיק על הרצפה, כן? עם מתקן מסוים שקשור לפורט אקוף של הטרקטור. מנערים את העץ, הפרי נופל, אוספים אותו גם כן בצורה ממוכנת. זו שיטה אחת. שיטה שנייה היא אימוץ של השיטה שבה כותפים ענבים ליין. ישנה מכונה שהיא יושבת על כל המטה מלמעלה, ויש משאבות אוויר שהן שואבות את הפרי. היות והפרי, כאשר הוא מגיע להבשלה, הקשר שלו אל הפטוטרת, אל הענף, נחלש, אז הפרי למעשה נקטף בקלות. הכנסנו את שתי השיטות האלה, היינו ראשונים בפורטוגל להכניס את שתי השיטות האלה, וזה עובד. נושא נוסף שעסקתי בו, אולי תתפלא לשמוע, גידול תנינים. אני מחייך מפני שכפי שאתה רואה, כן, לא יזמתי שום דבר, כן? אבל באו אליי. באנגולה ובמוזמביק היו הרבה בעלי אחוזות פורטוגזים. עקב התהפוכות הפוליטיות, בעלי האחוזות האלה נאלצו להשאיר את האחוזות שלהם באנגולה ובמוזמביק, וממש לברוח לפורטוגל. הצטברו בפורטוגל, הייתה הצטברות של בעלי אחוזות רבים, שהיו חקלאים ברמה גבוהה מאוד. אני חושב שהזכרתי את הנושא הזה גם כשפורטוגל ביקשה את הסיוע המקצועי של משרד החקלאות. למעשה, מי שדחף לסיוע הישראלי היו יוצאי אנגולה ומוזמביק. ובכן, יזם פורטוגזי ביקר בארץ ללא קשר אליי, כן? ביקר בכמה חוות של תנינים בארץ ובא אליי בהצעה שהוא רוצה לפתח חווה לגידול תנינים. קשרתי אותו לבעלי ידע מקצועי בארץ. התחלנו לתכנן. התכנון לקח הרבה זמן כי היו הרבה בעיות עם אותו שטח שהיה לו. אין כל טעם להיכנס לכל הפרטים. על כל פנים, הנושא נכנס לביצוע כאשר אני עזבתי את פורטוגל. נושא נוסף שעסקתי בו היה קשור באותו פרויקט גדול להשקיה של אלקייבה.
בדרך כלל באזור שבו נמצא פרויקט על קבע, יש חוות גדולות. אם אני אומר חוות גדולות, מסדר גודל של 5,000 דונם עד 20,000-30,000 דונם. הם היו רגילים לגדל גידולים בלי השקיה. בעיקר חיטה. חיטה ומרעה לבקר. והנה הם עומדים לקבל מים. ואפשר להגיע לאינטנסיפיקציה של הגידולים. בתיאום עם שניים או שלושה ארגוני חקלאים, התחלנו להכניס השקיה במיוחד בטירס, דיברנו קודם על עגבניות לתעשייה, חמניות לשמן וסויה. גם כן נעזרתי בבעלי מקצוע מהארץ והכנסנו כמה משקים לדוגמה, והנושא התפשט בקנה מידה גדול. אני רוצה לפרט על עוד נושא שעסקתי בו, שקשור במיעוטים במדינת ישראל. ואני מבקש סליחה, אבל אני לא אפרט בשמות. באחד הימים, מכר שלי, מאחד הקיבוצים באזור כאן, אמר לי שיש כמה ערבים נוצרים שרוצים להיפגש איתי. נפגשתי איתם. אנשים מבוססים. אנחנו כולנו יודעים שרוב הערבים הנוצרים בארץ הם אורתודוקסים, אבל הם היו קתולים. אותם אנשים שטחו לפניי את בעייתם. הם אמרו לי שבכל כפר בצפון הארץ שיש נוצרים, יש גם דרוזים ויש גם מוסלמים. היחסים ביניהם לא טובים. וממשלת ישראל, בכל פעם שיש איזשהו סכסוך, ואצלם סכסוך נגמר תמיד בדם. שבכל פעם שישנה איזושהי בעיה בין הנוצרים ובין הדרוזים, משטרת ישראל, ממשלת ישראל, פוסקת לטובת הדרוזים, גם אם הדרוזים לא צודקים, כי הדרוזים הם בעלי הברית של מדינת ישראל. והם מחפשים, הם נוצרים קתולים, מחפשים דרך איך להגר מהארץ ולעבור לארץ אחרת. ומישהו אמר להם שפורטוגל יכולה לשמש כארץ כזאת, ואם לפנות לפורטוגל, אז הכתובת היא דרך זאב. נפגשתי איתם, נסענו ביחד לפורטוגל. יצרתי להם קשר עם רשות מוניציפלית אחת, עירייה. ראש העיר היה מוכן להקצות להם שטח קרקע גדול כדי לבנות שם שכונה. יותר מזה, יצרתי להם גם קשר עם
כמה בעלי אדמות שהיו מוכנים למכור את האדמות שלהם ולנטוע שם זיתים. כי את הגידול הזה הם מכירים טוב מאוד גם מהארץ. קיימנו ביחד מספר ביקורים. וכאשר התחלנו להיכנס לפרטים, הם התחילו ביניהם, הם היו גלויים איתי, כן? הם אמרו שעם כל הצרות שיש בישראל, יותר פשוט ויותר נוח להישאר בארץ, כן? ובזה נגמר הרומן. אבל הרומן הזה נמשך לפחות שנתיים, כן? עם הרבה נסיעות. סליחה שאני אומר, כסף לא חסר להם, כן? הכל היה ברוחב לב. הכל היה, ובכל פעם נסעו בערך 10 אנשים שלהם, כן? כלומר, זאת לא הייתה הוצאה של כמה פרוטות, אלא הוצאה כספית רצינית. והיה להם, היה להם, ואני לא ניזוקתי, לא ניזוקתי מהם, להפך, כן. אני מספר את הדבר הזה, כי כשאתה עובד בסקטור הפרטי, אתה נפגש עם כל מיני הצעות ורעיונות ואנשים שיש להם מחשבות בכיוונים שאתה לא חולם עליהם בכלל. אותם ערבים, כיוון שהיו קתולים, כן, גם מצאו, מבחינה זאת הם מצאו אוזן קשבת בפורטוגל, כי פורטוגל ארץ קתולית, אבל לא קיצונית. לא קיימת הקיצוניות שהייתה קיימת בשעתו בספרד, כן? הם הרבה יותר חופשים, יותר טולרנטיים. התאים מאוד לערבים הישראלים. אבל ההחלטה הסופית שלהם הייתה, אחרי שהם למדו היטב את התנאים של פורטוגל, הייתה שמוטב להישאר כאן בארץ. אתה יודע להצביע על משהו מסוים או איזה שהם דברים מסוימים שלא מצאו חן בעיניהם בפורטוגל? כן. מה הבעיה? בירוקרטיה? כן. לא היית צריך לנחש הרבה. בעיקר הבירוקרטיה, כן? הייתה גם בעיה של שפה וחינוך. כן? הם, עם כל הבעיות שהיו להם עם מוסלמים ועם דרוזים, כן? השפה שלהם היא ערבית. בין דוברי ערבית הם בעלי התרבות, כן? הם גם אמרו לי, כן? כל כפר שאתה מעורב, שאתה תיכנס, אתה תראה שעורכי דין, מהנדסים, רואי חשבונות, הם הנוצרים, כן? ומי שמשרת בשירות בתי הסוהר, כן? אלה הדרוזים, כן? והדבר הזה מתבטא גם מבחינת הרמה הכלכלית ורמה התרבותית, וקשה להם כאן. קשה להם כאן, וגם הם אמרו לי כמה פעמים שהם רואים שאין גיבוי של ממשלת ישראל, כן? הם רואים שאת הגיבוי ממשלת ישראל נותנת בעיקר לדרוזים. האם ידוע לך מי מהם שבכל זאת עבר לפורטוגל? אף אחד. תראה, אולי מאחר ועברו כבר כמה שנים טובות, כן? אולי מישהו עבר. למיטב ידיעתי, לא. לא. הם באו כקבוצה, הם באו נקרא לזה חמולה מורחבת, כן? וההחלטה שלהם שהם מוותרים על פורטוגל, כן? הייתה אחרי 5 או 6 ביקורים. שבהם השתתפו בכל פעם אנשים אחרים, כן? והמסקנה שלהם הייתה שבפינה הזאת עדיף להם. אבל הם נרתעו מאוד מהבירוקרטיה בפורטוגל, כן. בירוקרטיה קשה. תעשה הפסקה רגע. אני רוצה להזכיר עוד 2 פרויקטים באזור אלגרווה.
אני חושב שכבר פירטתי שאזור אלגרווה, דרך אגב, שם ערבי טהור, כן? אלגרווה זה נקרא, זה המערב. בקה אלגרבייה, אותו שם. יש בקה אלגרבייה ובקה אלשרקייה. בקה המערבית ובקה המזרחית. בשעתו כשהייתה קיימת ממלכת אנדלוזיה הערבית, כן? האזור הזה, אלגרווה, היה המחוז המערבי של מדינת אנדלוזיה. והשם נשאר. מבחינת אקלים, אזור אלגרווה זהה למישור החוף שלנו, מחדרה עד ראש הנקרה. כאשר באתי לשם, היו באזור אלגרווה כבר, אני זוכר את המספר, כ-170,000 דונם הדרים. עכשיו, אם בארץ התפוזים מפיקים יבולים של 5-6 טון לדונם, בפורטוגל היו היבולים 1.5-2 טון לדונם, שמהם כמעט שלא היה פרי ראוי לייצוא. בא בשעה שבארץ מתוך 5-6 טון, לפחות 4.5 טון הם לייצוא. כלומר, הבעיה היא בעיה של טכניקה של גידול הדרים. בין המשתלמים שהיו בארץ, בין המשתלמים שאני שלחתי אותם במסגרת העבודה שלי עם משרד החקלאות, כן? היו כמה אנשים מאלגרווה, הם ראו פרדסים בארץ, לא משהו מיוחד, אלא את החתך הכללי, והובילו להצעה להקים באלגרווה פרויקט לגידול הדרים. התקשרתי עם אחד המומחים בארץ, ובארץ לא חסרו מומחים לעצי הדרים, כן? והתחלנו בהכנה של פרויקט. גם היה וקיים באלגרווה ארגון של מגדי הדרים. ובכן, הארגון הזה, יחד עם משרד החקלאות האזורי, התחלנו להכין והכינו פרויקט לגידול מודרני של הדרים, נטייה חדשה. גם קשרתי אותם בשעתו לאחת המשתלות בארץ שיספקו להם שתילים, והנושא התחיל לעבוד. פרויקט שני גם כן, בעיקר באזור אלגרווה. גידול ירקות בחממות. בביקורים הראשונים שלי באלגרווה, נוכחתי לדעת שהיו מספר די קטן של חקלאים שהתחילו לגדל ירקות, בעיקר עגבניות, בחממות. אבל החממות היו משהו דומה לבתים של בדואים, כן? לקחו כמה קורות של אקליפטוסים, הדביקו יריות של פלסטיק, זרו שם עגבניות, והיבולים שהם קיבלו היו, אני אתן לך את זה מיד כקנה מידה, בין 6-8 טון לדונם. בא בשעה שבארץ מגדלי עגבניות בחממות מגיעים ל-80-100 טון לדונם, כן? כלומר, הפרש משמעותי ביותר. באותו זמן גם התחילה לפעול תוכנית של סיוע של השוק המשותף,
הבאתי קבוצה של מגדלים פוטנציאליים וטכנאים ארצה, ביקרנו בחממות, ואני הרשמתי אותם בכך שהבאתי אותם אל מגדלים ערבים בארץ, כדי להראות להם, כן, הם תמיד נגעו להגיד, אצלכם היהודים, אתם היהודים, כן? הבאתי אותם בכוונה תחילה למגדלים ערבים, כדי שיראו שאפשר להגיע לתוצאות. והפרויקט הזה נשא פרי. אני מתקרב לסוף. אני חושב שפירטתי פחות או יותר את הנושאים שבהם עסקתי כעוסק פרטי. היו אליי עוד פניות שלא נשאו פרי, וכאן אני רוצה להגיד מילה לא טובה לגבי הישראלים שבהם. פגשתי בלא מעט ישראלים שבאו לפורטוגל מפני שהם חשבו שאפשר, בסלג שלנו אומרים שאפשר לעשות מכה. כלומר, לא להשקיע כסף, להרוויח ולהסתלק. והשיטה הזאת בפורטוגל לא עובדת. בפורטוגל אפשר היה לקבל סיוע של השוק המשותף, אבל אם עשית משהו שהוא רציני, כבד, אתה צריך 3-4 שנים להמתין, ואחר כך יש הכנסה יפה. אני אומר הכנסה יפה, מפני שבשוק המשותף קיים משטר של סובסידיות שהוא נותן הרבה מאוד עדיפויות לכל ענף בחקלאות. עדיפויות לפי דעתי לא מוצדקות, אבל לא אני קובע את המדיניות של השוק. נפגשתי עם לא מעט וגם הקדשתי די הרבה זמן ליזמים ישראלים שבאו, הראיתי להם הצעות מסוגים שונים, וכאשר הם נוכחו לדעת שצריך להתכופף ולעשות עבודה ולהמתין, כן? אמרו שלום ונסו בחזרה הביתה. אני אומר את הדבר הזה מפני שהקדשתי די הרבה זמן לאנשים מהסוג הזה, כי אתה אף פעם לא יכול לדעת מראש מה יהיה המשך. בענף שבו התמחיתי, לא פעלתי בכלל, מסיבה פשוטה. ענף הבקר לחלב. מי שנתן דחיפה למודרניזציה של הענף הזה, היו הולנדים. וההולנדים לא כל כך זקוקים לצד שלנו. הם יודעים לעשות את זה טוב מאוד בעצמם. כפי ש... כולנו יודעים, היה קיים וקיים גם היום בהולנד תהליך מהיר של אורבניזציה. מאחר וארץ קטנה, ממשלת פורטוגל, ממשלת הולנד, הייתה צריכה להפוך שטחים רבים של חקלאות לאזורי בניין ותעשייה. ממשלת הולנד החליטה שכל חקלאי שהשטח שלו הופך להיות לשטח עירוני, ואם אותו חקלאי רוצה להמשיך להיות חקלאי, כן? ממשלת הולנד נותנת לו סיוע בשביל לקנות קרקע בפורטוגל, בשביל לפתח משק חלב בפורטוגל. או בשביל לפתח משק של ירקות בפרחים בחממות בפורטוגל. ביקרתי בדי הרבה, עשרות משקים, משקי חלב שהולנדים פיתחו בפורטוגל. הם עומדים בהחלט בסטנדרטים הישראלים, כן? עושים את זה בעצמם, הם יודעים בעצמם, כן? עושים את זה יפה מאוד, כך ש... לא היה בכלל צורך בשום עזרה שלי. הפעילות שלי בפורטוגל נקטעה עקב פטירתו של הבן שלי.
הוא נפטר מסרטן הריאות. זאת הייתה, זה היה סרטן שאין לו תקנה. הוא נפטר בשנת 1998, ולכן הייתי צריך לעזוב את פורטוגל ולמקם את הפעילות שלי בארץ. במשך השנים שהייתי בחו"ל, עבדו ארבעה בני משפחה קרובים. אמא שלי נפטרה, גם כן מסרטן, ב-1971, כשהייתי בברזיל. אבא שלי נפטר ב-1985, מזקנה, בחיפה, 1985. ב-1987 נפטר נכד שלי, בן של אשל, בן של הבן שלי נפטר אחר כך, כן? מסרטן אחר, מסרטן הדם. ובשנת 98 נפטר הבן שלי, אשל, הוא היה בן 50. שמו היה אשל? אשל, כן. את השם נתנו לו, כן? בית אשל? הוא נולד ביולי 1948, כאשר בית אשל הייתה במצור וחרבה. לא יכולנו יותר להישאר בארץ, בפורטוגל, מפני ש. הבן שלי אשל עם אשתו עירית פיתחו בארץ מפעל לייצור מיצים. מיצים? מיצים. אני לא רוצה להגיד טבעיים, מפני שנוהגים הרבה להשתמש במילה הזאת, כן? טבעיים, אורגניים, זה לא מדויק. זה לא מדויק, אבל ייצור מיצים בעיקר מפרי הדר וגם מפירות אחרים. כאן במושב היוגב, וכאשר הוא הלך לעולמו, הבן שלו, יואב, קיבל על עצמו להמשיך, אבל הייתי צריך לסייע לו. ולכן, החל מ-1998-99, עברתי לעבוד על יד, כאן בארץ, על יד הנכד שלי, במפעל, עד שהמפעל עבר לפני שנת... ב-2011, המפעל עבר לאזור מודיעין עם שותף, ולכן התפקיד שלי הסתיים בזה. כלומר, בין 1999 ו-2011, סייעתי לנכד שלי בניהול של המפעל, כאן בארץ. החל משנת 2005 התחלתי לטפל בנושא של שימור אתר בית אשל. העבודה שלי בנושא הזה אפשר לסווג אותה לשלושה נושאים. נושא אחד, הכנה של סרט תיעודי. הכינו סרט תיעודי, הוא קיים, על הסאגה של בית אשל. נושא שני, נמצא עכשיו בהכנה ספר על ההיסטוריה של בית אשל, יחד עם שותף. שמואל סגל, אתה מכיר אותו. והחלק העיקרי זה ליווי של הקרן הקיימת בעבודות של השיקום של האתר והכנתו כאתר
אתר מורשת לאומי, כן? שיהיה פתוח לביקורי הקהל, ואני מקווה שבקיץ הקרוב הוא יתחיל לפעול כאתר פתוח לקהל. אני חושב שבזה סיימנו. וואו, איזה הפתעה. הייתי רוצה לשאול אותך על הפרלמנט או לא פרלמנט, על האספות שלכם בימי שישי, ואני מבין שאתה מרצה, ספר קצת על מה אתה עושה, מה אתם עושים שם בבלפוריה, נדמה לי. נכון? כי זה קורה בעצם... אתה מקליט או לא? בוודאי. מה? בוודאי, זה חלק מהחיים שלך, לא? אתה עושה את זה כיום, או לא? כן. ספר את זה, זה חשוב. בעצם אתה ממשיך ומספר על נושאים היסטוריים, כי במשך כל הרעיונות שלנו סיפרת לי לא רק את ההיסטוריה הפרטית שלך, סיפרת לי גם את ההיסטוריה של מדינת ישראל באופן מסוים. ואתה עושה את זה עם אנשים, נכון? אתה מרצה בפניהם. ככה אני מבין. תראה, אני לא חושב שזה, שהעיסוק הזה מהווה איזשהו נושא מרכזי. אני מרצה מפעם לפעם. אני לא מרצה מקצועי. באיזה נושאים אתה מרצה? תכף, תכף. עכשיו, התחלתי לא בבלפוריה. אלא כאן, בחדר הזה שבו אנחנו יושבים. במושב היוגב, שכבת המייסדים היא פחות או יותר בת גיל אחד. כן. בוא נאמר, יש אחד משנת 1922 עד 1930. זה הגיל, גם השלבים של ההזדקנות לא מתחשבים לגמרי בגיל, כך שזו קבוצה הומוגנית. ישנה יוזמה מבורכת של טובה, שממנה לקחת את המפתחות הבוקר. עכשיו ככה, קיים סב יום במסגרת המועצה האזורית, אבל יש אנשים שאינם מסוגלים לנסוע לסביום. כדי לנסוע לסביום, אומנם אתה צריך להיות מבוגר, אבל אתה צריך להיות בעל יכולת גופנית. ויש אנשים שלא יכולים לעמוד בזה. ואז טובה יזמה שאותם האנשים המבוגרים שאינם יכולים לנסוע, מתאספים כאן מספר ימים בשבוע לפני הצהריים. כי לכל האנשים נוח לפני הצהריים, כן? בצהריים צריך לאכול ולשכב לנוח וכולי וכולי, כן? וטובה התחילה לחפש מרצים מבין אנשי המושב, והיא מצאה, כן? למשל אריה פינסקר הוא אחד מהם, כן? איתן עופר היה אחד מהם. מתי התחילה היוזמה הזאת? רגע אחד. טובה לא הייתה הראשונה. לפני טובה עשה את זה בחור ששמו מרדכי מוטקה בלומגרונד. הוא כבר לא חי. לא, לא. אני מערבב כאן בין שני דברים. בנוסף לפגישות האלה שטובה מארגנת, אחת השבועיים יש כאן הרצאה של מרצה מבחוץ לפנות ערב. מי שמארגן את ההרצאות האלה הוא דן בר-און, ואחרי דן, עשה איזה מוטקה בלומגרונד, ואחר כך דן חזר כאשר מוטקה בלומגרונד הלך לעולמו.
עכשיו, בחוג הזה שמתאסף אחת לשבועיים, אני לא מרצה. אני בא רק לשמוע. גם לא מחפש להיות מרצה. אצל אותה קבוצה שלא מסוגלים לנסוע לסביון, שמתאספת, היא מתאספת בימי ראשון, שני, שלישי ורביעי. כן? לכן חמישי ושישי אנחנו יכולים לשבת כאן. עכשיו אני, לקבוצה הזאת, אני התחלתי להרצות על תולדות היישוב היהודי בארץ, כגרעין לקראת הקמת מדינה. והגעתי איתם עד שנת 1940. כלומר, פרצה מלחמת העולם השנייה, הגרמנים פלשו לפולניה, התחיל לקרות מה שקרה ליהדות בפולניה, מה היה מצב היישוב היהודי בארץ. ואז נתבקשתי על ידי המשתתפים, במקום לדבר על ההיסטוריה, לדבר על ההווה, כן? מה קורה בארץ מבחינה חברתית, כלכלית, פוליטית. ויצא שאני לא מרצה יותר על תולדות היישוב היהודי בארץ, אלא כל פגישה, אתה יודע בדיוק כמוני, שחדשות לא חסרות כאן, כן? ויש כל... וכל שבוע יש דברים חדשים. ובכן, אני ממשיך להרצות, ואני אמשיך להרצות על ניתוח ואינפורמציה, כי אני אגיד לך, בדרך כלל, מה שאתה קורא בעיתון ומה שאתה רואה בטלוויזיה, זה אינפורמציה, מה קורה. אבל מדוע כל דבר קורה? מה קרה? מה הנסיבות שהובילו להתפתחות כזאת או אחרת? למה זה יכול להוביל? כן, זה לא כתוב בשום מקום, את זה אני עושה. ורשום אצלי שאם פעם לא יהיה לי מה, על מה להרצות, כן, אז אני אמשיך. משנת 1940 עד 48-59, אבל זה לא קורה. זה לא קורה, אני חושב שכבר שנה שלמה, כן. לא קורה. זה, אתה צוחק ובצדק, כן. חדשות, זה כאן ביוגב. אבל אני כל יום רביעי, היה קודם יום שלישי, אחר כך כל יום רביעי, שעה וחצי. עכשיו, אנחנו נפגשנו בבלפוריה. הייתה יוזמה, אני חושב, בעיקר של יואל קוריס. אתה מכיר אותו? מכיר, ראיינתי אותו. מה? ראיינתי אותו. יפה. הייתה יוזמה של יואל קוריס. התאספו. אנשים, כן, אני חושב שהיוזמה, אני לא בטור במה שאני אומר. קיים ביפעת פרלמנט. כן, מכיר אותו. כן. עם נחמקין ועוד חברים. כן. והיו אנשים שלא היו מרוצים מזה, זה גדול מדי, זה... כן. אני לא יודע, כי לא הייתי שם אף פעם. אני הייתי. כן. אז אם אתה רוצה, אתה יכול לדווח לי, כן. אבל... החליטו שרוצים לקיים מסגרת יותר אינטימית, יותר חברית, כן? ואז התחילו. על ידי קשרים אישיים, מישהו סחב את שמואל סגל להשתתף שם גם כן. ושמואל סגל, אחרי כמה פעמים שהיה שם, שאל אותי אם יש לי עניין. התחלתי לבוא. ואז בהדרגה נתבקשתי גם להרצות שם. עכשיו, כל ההרצאות שנתתי שם, סליחה, נתתי הרצאה אחת
עם הסרט על בית אשל. הקרנה של הסרט עם הסברים ושאלות. אני חושב שהייתה גם הרצאה שנייה, כיוון שהיו כל כך הרבה שאלות שלא הספקנו בפעם אחת. אחר כך הרציתי להם רק על הניסיון שיש לי בעבודה בחו"ל. עוד פעם, לא תיאורים פיזיים שנסעתי מפה והלכתי לשם וישנתי פה, אלא מה קרה, מדוע זה קרה, כן? מה היו נושאי עבודה ולמה זה היה צריך להוביל, וגם מה היו המטרות הפוליטיות של מדינת ישראל בכל הנושא הזה. זהו. Okay. עכשיו, לאחרונה ביקש ממני יואל שאני אתן סקירה על איך אפשר לקרוא לזה, על הגישה הפוליטית של המפלגות השונות בארץ. מבחינת הערבים ובינלאומי וכל זאת. נתתי הרצאה בנושא הזה. נהדר. אבל אני לא יוזם, כן? לא יוזם. פונים אליי, אז אני אהיה.